לפני שנראה לכם טבעה מעניינת, שופעה של שבת בישראל ביחד, כידוע, שבת בישראל עם כמו חתן וקלה, כפי ששרים. וההופעה מעניינת, המיקום שזה מופיע גם רמז ברור שהגאולה בן ישי, שגם אותו שרים בלחד עדי, מופיע שם. אם כן, לפני זה נשמע שיר לכבוד קבלת שבת, שלום עליכם, שאותה אנחנו מקבלים עם השבת, שבת שלום, הולכים ביחד, וניגון מעניין שכיוון שאנחנו נלחמנו את זה. זה אני ובני יעקב בורך. שאיתו מקבלים את השבת, והטבלה מאוד מעניינת, כפי שאמרנו, הופעה חידה של שבת וישראל, לא יומן. ומה שרואים פה, שבת וישראל, שהם בני זוג, חתן וחלה, ממש מופיעים פה הביטויים המעניינים ביותר. מופיע פה הביטוי מי המשיח, אפילו מי המשיח, ומשיח המשיח, כן? מי משיח ומי המשיח? לא יומן, משיח בן יוסף ובן דוד. אבל המעין ביותר שההופעה מופיעה פה, באמת בן ישי מינימלי, בתורה, בביטוי, בא בן ישי, יבוא בן ישי, והוא יגאל את ישראל, גם חלק שאנחנו שרים באחד הדי. והמעניין ביותר כמובן, זה המיקום שזה מופיע. המיקום הוא ששת ימים יעשה מלאכה, ויום השביעי שבת שבתון קודש להשם, כל עשייה מלאכה ביום השבת יומת, ושמרו בני ישראל את השבת, כלומר ההמשך מאוד מעניין, שבת שלום הולך ביחד, כל טבלה מאוד מעניינת שמראה בפירוש את מה שחז"ל אומרים, שבזכות שמירת השבת ישראל יזכו למשיח וגאולה. ההופעה מעניינת, פעם אחת שבת וישראל עם המשיח ועם המשיח ו... כמובן, בן ישי שיגאל את ישראל. הכל כמובן על ידי שמירת השבת.